אהלן חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? אם אתם לא משקיעים בעצמכם, אל תתפלו שאחרי זה לקוחות שלכם לא ישקיעו בכם. ככה זה עובד בחיים האלה. אם אתם לא מסוגלים להשקיע בעצמכם, בהכשרה של עצמכם, בידע של עצמכם, בכלים שלכם, ואתם לא מוכנים לבצע את ההשקעה, שום לקוח לא יבצע בכם את ההשקעה. תחשבו על זה, שלכם המשך יום מדהים, אוהב אתכם, ביי ביי.